היי לכולם, שמי אלון והגעתם להמלצה על סרט, אבל לפני. אם אתם אוהבים סרטים וסדרות, אז שווה לכם ללחוץ לכפתור הרשמה על הערוץ של הפיסקווה TV. עדכונים, ביקורות ומידע על סרטים וסדרות ששווה לצפות. בואו נתחיל. קרב המינים צפוי להגיע לאקרנים החל מ-23 לנובמבר 2017. הסרט באורך של 121 דקות, והוא ביוגרפיה דרמטית קומית שמבוססת על סיפור אמיתי. העלילה שלו מתרחשת בארצות הברית של שנות ה-70 המוקדמות, כאשר התקיים טורניר טניס שהפך לדבר המרכזי והנצפה ביותר בטלוויזיה באותה שנה של 1973. במרכז הסיפור עומדת אישה בשם בילי ג'ין, שתתמודד בטורניר טניס מול אלוף העולם לשעבר ששמו בובי ריגס. אך עצם מוקד העניין היה נושא השוויון המגדרי, שלא היה שווה בין נשים לגברים באותה תקופה. הסרט עצמו נראה מעניין מאוד מהטריילר שלו, ונראה עשוי טוב מבחינה סיפורית. שחקנים בולטים, אמה סטון, שידועה בין היתר מהסרט המצליח ללה-לנד משנת 2016, וסטיב קרל שידוע על שלל התפקידים הקומיים שלו. במאים ג'ונתן דייטון ווולרי פריס. לינק לטריילר של הסרט אפשר למצוא בתחתית הסרטון, וספרו לי בתגובות מה אתם חושבים על הסרט הזה. אל תשכחו להירשם לערוץ של הפיסקווה TV, אנחנו גם בפייסבוק, בטוויטר ובאינסטגרם. יאללה ביי!